צריך לחזור. גבר צריך לחזור. אנחנו נותנים לך 3,500 דולר. אתה יודע משהו? כן? היה מישהו מהקונגו. מה אתה מחליט, גבר? מהצהרונים. מהר. 20 שנה. מה אתה מחליט? באת לשם. מה אתה מחליט? אתה יודע משהו? החברים שלך בחולות, כולם חזרו מרצון. 10 אנשים בחדר קטן ככה, מטר ומטר. 10 אנשים, שירותים אחד. אין מים חמים. אין מים חמים, גבר. אין כלום. אם אתה חזרת לסודן או לאריתריה, אתה לא קורא לך שום דבר. מה אתה מחליט? אבל אתם שולחים אותי לסכנה. אתם יודעים, בסודן, באריתריה יש מקומות, זה מאוד מסוכן. יש 2 מדינות, יש ראש ממשלות שלנו, דיקטטוריה. תסתכלו, אם אני חזרת לסודן, המצב שם גרוע. גבר, זה לא אכפת לנו. תחזור. החברים שלך שחזרו לשם לא קרה להם שום דבר. שום דבר, גבר. מה אתה מחליט? אבל הם עכשיו בכלא. גבר, אין שום דבר. מה אתה מחליט? אתה שולח אותי לסכנה? לא, זה לא סכנה, זה מדינה שלך, מה? אבל יש מלחמה. גבר, אתה צריך להיות בחולות? אם אתה, כמו שאני אמרתי לך, אם היית בחולות 30 שנה, אף אחד לא אכפת לו. אתם רוצים אני אחתום? תחתום ותחזור, אנחנו נוטלים לך כסף. 3,000 דולר. 3,000. תגידי זמן, אני גם נותן לך מכיס שלי 50 שקל. אני נותן לך 20 גם. וואו, איזה כיף לך. שם סכנה, זה סכנה. 3,000 דולר ו70 שקל. יורגו אותי אם אני חזרת, יורגו אותי. תביא עט. אוקיי. נדע לי שהוא מחזיר. אבל יורגו אותי שם. אני מפחד, יורגו אותי. תחתום. יש כסף. יש חברים שלך שחזרו, לא קרה להם שום דבר. גם מה מחכה? גם משהו חשוב מאוד, החברה שלך בסודן מחכה לך שמה. אתה נראה לי בן 30 ומשהו. אתה לא צריך להתחתן? אבל זה שם מסוכן. גבר, תחתום, תחזור. עכשיו אתה בן 30, ועוד 20 שנה בחולות אתה בן 50. אתה יודע מה זה בן 50? אבל חברים שלי שחזרו עכשיו הם בכלא. תחזור. זה העת. תחתום. יש מישהו סודני שהתקשר לי בשבוע שעבר מהחרטום, אמר לי שהוא התחתן, לא קרה לי שום דבר. כך. איפה זכיית אדם? איפה זכיית אדם? גבר, אנחנו לא צריכים לדבר על דברים ככה, על זכויות אדם חביבי, אתה שכחת? אנחנו אמרנו 3,000 דולר וחצי. כך. גבר, אנחנו אין לנו זמן, מה? מה זה? זהו, אני הולך לסכנה, אני מעיד, אני יודע, אני בכלא, אני אחתום. זה מה...